תודה רבה. אחד הכישורים שמאמנים אותנו אליהם בדיבייט זה ההקפדה על זמנים, אז אני פותח להתמיד את הסטופר לחמש דקות שהוקצו לי. תראו, אני לא כלכלן ולא היסטוריון ולא איש מדע המדינה, אני כן היסטוריון בעצם, זה התואר השני שלי, אבל נעזוב את זה בצד. אני לא הולך להתווכח על העובדות עם הדברים שהוצגו פה על ידי חוקרים קודמים. מה שאני כן בא לעשות, זה בתור מומחה לוויכוחים, לנסות לזקק באיזשהו מובן את הוויכוח שהיה, ולנסות לאתר את נקודות המחלוקת ולענות עליהן כמובן מהצד שאותו אני מייצג, שהוא אותו צד שהציג פרופסור דשליט. אז מה שבסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים על הדיון שהיה ספציפית בין פרופסור מואב לפרופסור דשליט, אז אנחנו רואים שיש הסכמה, וגם פרופסור ששינסקי התייחס אליה אחר כך, יש הסכמה שאנחנו מחפשים מערכת שתאפשר כמה שיותר חופש וכמה שיותר תחרות. זאת אומרת, מערכת שתהיה, אם אנחנו קוראים לזה קפיטליזם, אם אנחנו קוראים לזה משהו אחר, אנחנו רוצים מערכת שתמקסם את הרעיון של חופש, תמקסם את הרעיון של תחרות שמאפשרת בסופו של דבר גם את הצמיחה שעליה אנחנו מדברים. בתוך זה יש שתי שאלות בעצם שעליהן המחלוקת נסובה. השאלה הראשונה היא, ואותה זיהה גם פרופסור ששינסקי ודיבר עליה, זה השאלה של האם השוק עושה את זה לבד, או שאנחנו צריכים מודל משולב של שוק ורגולציה. שאלה שנייה זה השאלה של באיזו מידה אנחנו מוכנים לפגוע בצמיחה בשביל הנושא של זכויות עובדים. אז זה בעצם שני הדברים שאני אנסה להתייחס אליהם בקצרה לפי הדברים שכבר הוצגו כאן. אז מבחינת איזה מודל עדיף? תראו, הנקודה היא שיש אכן חששות מאוד מוצדקים ומשמעותיים לגבי השימוש ברגולציה ממשלתית. צוינו פה עיוותים שקיימים, היכולת לעשות קפצ'ר לרגולטורים, להפוך את הרגולציה בעצם למנגנון שמונע תחרות וכדומה. זה בעצם הדאגות שמציגים כשמדברים על למה לא צריך לפקח על, וצריך להנמיך רגולציה על הגבלים עסקיים ודברים מהסוג הזה. הבעיה היא, כמו שציין פרופסור דשליט, ברגע שיש חברות מאוד גדולות, שפועלות בשוק ויש להן כוח לובי מאוד גדול ויש להן כוח תחרותי מאוד גדול, הן יכולות גם בתוך השוק עצמו לחסום תחרות בצורה מאוד אפקטיבית, זאת אומרת דרך, פשוט דרך economies of scale כמו שצוין פה קודם, אבל גם דרך באמת קנייה של מחוקקים, קנייה של הרגולציה על ידי דברים כמו, בין אם זה העובדה שבן אדם אחד יכול לקנות עיתון ודרכו לקנות ממשלה במדינת ישראל, בין אם זה דרך דברים כמו לובינג, כמו תרומות ודברים מהסוג הזה. מה שזה אומר הוא שהנזקים הגדולים ביותר של שעשויים לקרות מרגולציה קורים בסטטוס קוו כשאנחנו מאפשרים לשוק להתנהל לבד, כי לחברות שנעשות גדולות מדי יש אינטרס לעשות את זה. מה זה אומר? זה אומר שבעצם אנחנו, יש אינטרס במודל שבו גם המדינה נמצאת שם מראש לאזן את השחקנים הגדולים מדי. עכשיו, כמובן, הדבר, יש בעיות גם בזה, יש את הבעיה של קבוצות לחץ, קבוצות אינטרס, הבעיה הגדולה ביותר היא שקשה מאוד לציבור בכללותו להיות מיודע למה קורה, לאיזה סוג של החלטות מתקבלות. עכשיו, מה שבעצם צוין פה ואני רוצה להרחיב עליו, זה שהיום קיימות תשתיות שלא היו קיימות בעבר, שמאפשרות לפתור את הפער הזה. זאת אומרת, אחד הפערים הגדולים זה פער המידע, זאת אומרת, העובדה שלכל אזרח בפני עצמו יש מעט מאוד תמריץ להיות מיודע לגבי החלטות כלכליות ולפקח האם אותה רגולציה על תחרות קורית בצורה נכונה, אם היא קורית בצורה שמיטיבה עם הציבור. היום דווקא הפלטפורמות, כמו רשתות חברתיות, פלטפורמות תקשורת, מאפשרות הרבה יותר קשר, הרבה יותר יכולת לאנשים להתארגן ביחד לפעולה, מאפשרות בעצם דברים כמו, מיזמים כמו כנסת פתוחה, ימים של שקיפות ודברים כאלה, מאפשרים לאנשים להיות מיודעים במעט מאוד מאמץ על רפורמות שקורות, ודרך זה אנחנו בעצם מסוגלים לשבור את הבעיה של בורות רציונלית ואת הבעיה של קבוצות לחץ, ולכן יש לנו אפשרות אמיתית כיום, שאולי לא הייתה בעבר, לייצר רגולציה אפקטיבית שתיטיב עם הציבור. אז זה בעצם בסוגיה הזאת איזשהו סיכום קצר של הנושא הזה. השאלה השנייה זה כמובן שאלת הצמיחה מול זכויות עובדים ומול התנאים שהם יכולים לקבל. כי אומר פרופסור מואב, ובצדק, עובד שלא מביא תועלת, או שמביא פחות תועלת מהשכר שהוא מקבל, יושב על חשבון הציבור. הנקודה, זו לא בדיוק נקודת המחלוקת. כי על זה אני חושב שאנחנו מסכימים שאם יש בן אדם שבאמת לא משתלם לעסק להעסיק אותו, העסק לא צריך להעסיק אותו. הנקודה היותר מעניינת היא, נניח דברים שדיבר עליהם פרופסור דשליט קודם, של מצב שבו העסק יכול לסחוט עוד קצת תפוקה מעובד, דרך נניח משהו כמו, אסור לך לדבר במקום העבודה, כי זה יהיה שווה לי דולר יותר. השאלה היא האם הדולר הזה פר עובד, שווה לנו את זה בתור חברה, מבחינת ההגבלות שמוטלות על עובדים. פה התשובה, לדעתי, היא בהחלט לא. למה? דבר ראשון, כמו שצוין כבר,
עבור עובדים, הזהות שלך כעובד היא קריטית, וכולנו בסופו של דבר עובדים באיזשהו מקום. זאת אומרת, גם אם כולנו צרכנים, וגם אם כולנו מקבלים איזשהם מוצרים מהשוק, גם כולנו מקבלים את ה... גם כולנו מקבלים איזשהם זכויות כעובדים, והזכויות האלה, מבחינת כמה זמן ביום זה לוקח לנו ודברים האלה, הן משמעותית גדולות יותר מאשר מה שאנחנו מאבדים ממוצרים קצת זולים, קצת פחות זולים. הדבר השני שהוא מאוד משמעותי, זה בדיוק האנלוגיה למדינות, לשאלה של מה קורה כשזה מתערב לנו בחירויות? כי אנחנו מוכנים לקבל הרי שמדינה דמוקרטית במובנים מסוימים תהיה פחות יעילה מאשר מדינה דיקטטורית. זאת אומרת, נגיד מדינה כמו סין, באמת יכולה אולי לנצל משאבים בצורה אפקטיבית יותר כשהיא כופה על האזרחים של הדברים מסוימים. עם זאת, אנחנו לא מוכנים לקבל את זה ברמה הנורמטיבית בגלל שיש פה הפרת זכויות. באותה מידה, אנחנו אומרים שגם במקרה הזה, כשיש הפרה משמעותית של זכויות של עובדים, כמו היכולת שלך לבחור איך להתלבש, כמו היכולת שלך לבחור איך להתנהג, עם מי להתרועע, מה לכתוב בפייסבוק שלך, זה מקום שיש לגיטימציה למדינה לבוא ולהגביל את זה גם על חשבון צמיחה ופחות אפקטיביות. מהסיבות האלה אנחנו בעצם אנחנו חושבים שבשתי השאלות מודל רגולציה רגולציה ומדינה הוא מודל יעיל יותר, ויש מקום להתערב בצמיחה בשביל להבטיח זכויות עובדים. תודה רבה. תראו, הרבה פה דיברו על מה, מיקרופון. הרבה דיברו למיקרופון. הרבה פה דיברו על היסודות של הקפיטליזם, הנחות המוצא של הקפיטליזם. האם אנחנו עומדים בפני שינוי גדול שהולך לערער אותנו? אנחנו שומעים המון דוגמאות כמו יש תחבורה שיתופית, פייסבוק, רשתות חברתיות, העולם משתלן, אנשים יש יותר מידע. אני פה כדי להגיד לכם שהשינויים האלה למעשה מחזקים את הנחות המוצא של הקפיטליזם. כי הרי מרבית הבעיות שאנחנו מתארים פה, כן, הם לדוגמה על זה שיש חוסר תחרותיות, כן? יש יותר, חברות יותר מדי גדולות שגורמות, שלא נותנות לחברות קטנות להיכנס, נוצר מונופול גדול ועכשיו השוק החופשי לא עובד יותר וחייבים את המדינה שתיכנס. אבל שימו לב מה בעצם כל היוזמות האלה אומרות, כן? דוגמה, Airbnb שנכנסת מאפשרת לתחרות יותר גדולה. היום הרבה יותר קל להתחרות עם בתי מלון. היום אובר מאפשרת לכל אחד לפתוח, להתחרות על מוניות. היום אמזון מאפשרת לכל אחד למכור את המוצרים שלו יותר בזול. מה זה רק אומר? זה אומר שקודם כל, הרעיון הזה שרק אם אני מאוד מאוד גדול, אני מסוגל בכלל להיכנס לשוק ואני יכול להבריח את הקטנים, הולך ויורד. והשני, שהבעיות חוסר מידע שלנו הולכות ויורדות, כן? היום כל אחד יכול להיכנס לטלפון שלו ולראות מי מוכר לי את המוצר הכי טוב, איפה אני יכול להסתכל על זה במקום אחר. מה זה אומר? זה אומר שהתחרות רק גדלה יותר. זה אומר שאנחנו באמת מסוגלים, זה אומר שאנחנו רק... זאת אומרת שהיכולת שלנו להשיג צמיחה והיכולת שלנו למצוא את הדברים הגדול, למצוא את הדבר נכון, רק משתפרים. למה זה חשוב? כי מה הייתה הבעיה הכי גדולה ששמענו, כן? לדוגמה, הבעיה על העובד בסופר בוולמארט שלא מסוגל לשפר את התנאים שלו. לכאורה הוא גם אמור להיות באיזושהי תחרות, נכון? הוא לכאורה אמור להגיד, אם מביאים לי תנאים לא מספיק טובים, אז אני פשוט אלך ואני אעבוד במקום אחר. אבל אנחנו אומרים שאין לו, למעשה הוא לא רואה, למעשה... אנחנו רואים שלמעשה אין לו את היכולת לעזוב את מקום העבודה שלו. אוקיי? אנחנו חושבים שלעזוב את ה... אם הוא יעזוב את הסופר, הוא יפסיד את המשכורת החודשית שלו, הוא לא יוכל לפרנס את הילדים שלו, ולסופר לא אכפת, כי לסופר יש 1,000 עובדים, ולכן אם אחד עובד זה לא כזה משנה. למה השינוי בעולם עכשיו אפילו יעזור לפתור את הבעיה הזו? כן? כי יש לנו שני דרכים לפתור את זה. דרך אחת היא יותר רגולציות שמקשות על פיתורים, שמעלות את רווחת העובדים. שמה הן למעשה גורמות? הן למעשה גורמות לזה שכל פעם שחברה עכשיו צריכה להעסיק בן אדם, היא צריכה לחשוב 10 פעמים האם כדאי לקחת אותו. כי יהיה לי מאוד מאוד קשה לפטר אותו, כי אני אצטרך, כי יהיה לי מחיר גם כלכלי וגם משפטי מאוד מאוד כבד. אוקיי? ככל שאנחנו מורידים את כמות החסמים האלה בכניסה, למעשה היכולת של עובדים לעבור מעבודה לעבודה הרבה יותר קטנה. כי כשאני עכשיו אצטרך לחשוב האם אני יכול לקבל עוד 10, יש לי עכשיו חודש די טוב, האם אני יכול לקבל עוד 10 אנשים, אני יכול לקבל עוד 20 אנשים לעבוד אצלי, אני אוכל לעשות את זה, כשיש לי הרבה פחות חסמים של מה אני יכול לעשות אותו, האם אני יכול לפטר אותו, אני יכול הרבה יותר בקלות להעסיק יותר אנשים. וזה אומר שגם אם אני עובד, היכולת שלי לעבור לעבודה אחרת היא הרבה יותר קלה. כי עכשיו כל מעסיק יפחד הרבה פחות לקבל אותי. לא אכפת לו, אחרי חודש אני לא עובד כמו שצריך, הוא יכול לעזוב אותי. אם אחרי חודש המחזור הרווחים שלי טיפה יורד, הוא עדיין יוכל להעסיק אותי.
מה זה אומר? זה אומר שככל שאנחנו מתערבים פחות, ככל שאנחנו מקשים יותר על, מקשים פחות על היכולת פיתורים, על היכולת העסקה, גם היכולת של העובדים למצוא עבודה אחרת שתתאים להם גדלה, ולכן גם להם יהיה יותר יכולת לשפר את המאבק של, את המעמד שלהם ואת התנאים שלהם. תראו, בסוף הוויכוחים פה הלכו להרבה מאוד כיוונים. כל אחד פירש את המילה קפיטליזם אחרת, והאם זה צודק או לא צודק בצורה אחרת, ומה הבעיות הספציפיות, ומה הדברים שאנחנו צריכים לחלוק עליהם. הטענה העיקרית שלי היא שדווקא התנאים היום, התנאים של הטכנולוגיה והתנאים של המידע, משפרים את היכולת של המערכת של העובד ושל המערכת הקפיטליסטית להשתפר, ואנחנו לא צופים את הקץ הקרב והבא. תודה רבה.